בייחוד לעבוד עם המחשבות. זה כי אנחנו יכולים ללכת ולרקוד ולשמוע מוזיקה טובה ולהרגיש שחרור, רק אם לא נלמד לעבוד במיומנות עם האשליה, היא תשלה אותנו כל רגע מחדש וניפול לתוך החלום ונאמין שהוא אמיתי. וכשחוקרים את המחשבה או בוחנים אותה, מסתכלים עליה, אי אמיתות המחשבה מתגלה. כי זה הכוח, זה האשליה. היא בעצם מופיעה בשביל שתיתנו לה תשומת לב קצת ותראו אם היא אמיתית. ואם לא, היא תעשה עוד נואנסים עד שאולי תתעוררו לבחון אותה. זה אחד או אפס. או שבוחנים, או שמאמינים. כשמבינים את זה, ויש את הדחף מתעורר, אז משהו מחכה לחקור, לבחון להם. פה תנו קצת חומר לעבודה, ו גם הסיפורים האלה מתמוססים, אז זה נהיה יותר מעודן. ואז גם אפשר לנוח בתוך שקט שהוא הדבר האמיתי.